פרק ז'. ויהי בימי אחז בן יותם בן עוזיהו מלך יהודה, עלה רצין מלך ארם ופקח בן רמליהו מלך ישראל ירושלים למלחמה עליה, ולא יכול להילחם עליה. ויוגד לבית דוד לאמור, נחה ארם על אפרים, וינע לבבו ולבב עמו כנוע עצי יער מפני רוח. ויאמר אדוני אל ישעיהו, צנע לקראת אחז, אתה ושאר ישוב בניך, אל קצה תעלת הברכה העליונה, אל מסילת שדה חובס. ואמרת אליו, הישמר והשקט, אל תירא, ולבבך אל ירח, משני זנבות האודים האשנים האלה, בוחורי אף רצין וארם, ובן רמליהו. יען כי יעץ עליך ארם רעה, אפרים ובן רמליהו לאמור, נעלה ביהודה ונקיצנה ונבקיענה אלינו, ונמליך מלך בתוכה את בן תבאל. כה אמר אדוני אלוהים, לא תקום ולא תהיה, כי ראש ארם דמשק וראש דמשק רצין, ובעוד 65 שנה יחת אפרים מעם, וראש אפרים שומרון, וראש שומרון בן רמליהו, אם לא תאמינו, כלא תאמנו. ויוסף אדוני דבר אל אחז לאמור, שאל לך אות מעם אדוני אלוהיך, העמק שאלה או הגביה למעלה. ויומר אחז, לא אשאל ולא אנסה את אדוני. ויומר, שמעונה בית דוד, המעט מכם הלאות אנשים כי תלאו גם את אלוהי, לכן ייתן אדוני הוא לכם אות, הנה העלמה הרה ויולדת בן, וקראת שמו עמנואל, חמאה ודבש יאכל, לדעתו מאוס ברע ובחור בטוב. כי בטרם ידע הנער מאוס ברע ובחור בטוב, תעזב האדמה אשר אתה קץ מפני שני מלאכיה. יביא אדוני עליך ועל עמך ועל בית אביך ימים אשר לא באו, למיום סור אפרים מעל יהודה את מלך אשור. והיה ביום ההוא, ישרוק אדוני לזבוב אשר בקצה יאורי מצרים, ולדבורה אשר בארץ אשור. ובאו ונחו כולם בנחלי הבטות, ובנקיקי הסלעים, ובכל הנעצוצים, ובכל הנהלולים. ביום ההוא יגלח אדוני בתער הסחירה, בעברי נהר במלך אשור, את הראש וסער הרגליים, וגם את הזקן תספה. והיה ביום ההוא יחיה איש עגלת בקר ושתי צון, והיה מרוב עשות חלב יאכל חמאה, כי חמאה ודבש יאכל כל הנותר בקרב הארץ. והיה ביום ההוא יהיה כל מקום אשר יהיה שם אלף גפן באלף כסף לשמיר ולשייט יהיה, בחיצים ובקשת יבוא שמה, כי שמיר ושייט תהיה כל הארץ. וכל ההרים אשר במעדר יעדרון לא תבוא שמה יראת שמיר ושייט, והיה למשלח שור ולמרמס שה.